תראה, אתה רואה? לא רואה שעשיתי ניתוח. זה אילן. החלטתי לעשות ניתוח אף בגלל שהמחיצה שלי הייתה עקומה. היה לי כל הזמן נטייה לסינוסיטיס וגם שברתי את האף. זה הפריע לי באופן סובייקטיבי. כשהייתי יוצאת, כשהייתי רואה את עצמי בתמונות, זה בעיקר הפריע לי. לעבור ניתוח כזה זו החלטה מאוד מלחיצה. מאוד פחדתי. לקח לי משהו כמו 10 שנים להתגבש ולצבור את הביטחון ובאמת להתחיל לחפש מישהו שהוא באמת יהיה מספיק מקצועי כדי לעשות לי ניתוח בתוצאה שאני אוהב. התייעצתי עם דוקטור אילן הוכמן והרגשתי באמת רגועה שאני שמה את הגוף שלי בידיים טובות, בידיים בטוחות. נורא חשוב ללכת לרופא שהוא מומחה באף אוזן גרון. אנחנו עושים גם ניתוח משולב של פלסטי ומחיצה שלרובנו יש. היה מאוד מאוד חשוב לי, קודם כל, שהאף שלי יראה טבעי. היה מאוד מאוד חשוב לי שלא ישימו לב עד כמה שאפשר שעשיתי ניתוח אף. אני אוהבת להצטלם בפרופיל צד, כמו שתמיד היה לי חששות, וזה העלה לי מאוד את הביטחון העצמי, מאוד. דוקטור אילן בשבילי הוא גם מודל לאיך רופא צריך להיות. גם אני לומדת רפואה, ומבחינתי היחס אנוש שלו זה הכל, וזה משרה הרבה רוגע וביטחון.